שווארמה, פלאפל, סביח ופרגית. ישראל התברכה באוכל הרחוב הטעים ביותר בעולם. אבל תהיתם פעם איך אנחנו אוכלים אותו? ובכן, שימי ואני תהינו. למה אין לי חלוק, תגיד? הקשיבו לשאלות הבאות וענו תשובות קצרות ככל האפשר. ונכין מזה סרטון מקסים לכולכם. מה אתם הכי אוהבים? לאפה, פיטה, בגט או צלחת? אם הבוחר שואל אתכם כמה חריף, מה אתם אומרים? וגם, מאיזה עדה אתם? מה אתם שמים בצלוחית בצד? לאיזה אסכולה אתם שייכים? המפוצצים או הממוקדים? טרגדיה! הפיתה נקרעה. מה אתם עושים? ממזלגים? מלחימים? או אוכלים מהצד? אמבה, כן או לא? מה לדעתכם הדבר הדוחה ביותר שאנשים שמים בפיתה? ושאלה האחרונה, מה עדיף? שווארמה, פלאפל, סביח או אחר? ואם כן, מהו אותו אחר? כמו תמיד, שים מפציר בכם לענות תשובות קצרות ככל האפשר. אחר כך הוא יצטרך לעבור עליהם ולנתח מהם מידע. החיים שלו גם ככה קשים. אל תהפכו אותם קשים יותר. תודה.